פצצות צינור, עם צינורות של אינסטלציה. שמתי אותם בבטון, בתקווה שהם יתייבשו היום בערב, אבל זה לא נראה ככה. ממולאים בסמך סמך אבקתי, אני חוזר סמך סמך אבקתי, לא פלש, עדיף על פלש, הוא יותר זול, ויש לו אותה תוצאה, רק תוצאת עדף יותר גדולה, הוא מייצר עדף יותר גדול והרבה יותר גזים, ככה אני חושב, כי הצלחתי לפוצץ איתו יותר דברים מאשר עם פלש. זהו. עכשיו לבדיקה של הסמך סמך. בדיקת סמך סמך.